המציאות והתסכול רק מתגבר, לא מוצאים את האיזון ובתוכנו המשבר. מסביבנו אסונות, תאונות ומלחמות, וזה לא ייפסק אם לא נאחד את הרצונות. אבל קיימת עוד תקווה שנתקן את הכוונה, נחזור לחיות באהבה בינינו אם נאמר כולנו יחד אמן. נחזור להיות כולנו חלקים של השלם. היום נעיר את הנשמה ונתעורר מהחלום. אף אדם לא לבד, כולנו איש אחד בלב אחד. אף אדם לא לבד, כולנו איש אחד בלב אחד. אף אדם לא לבד, כולנו איש אחד בלב אחד. אף אדם לא לבד, כולנו איש אחד בלב אחד.